שלום, שמי אהרון שטרן, מאמן כושר אישי ולאורך חיים בריא. כמו שאתם יודעים, אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה. תקופה שרוב האוכלוסייה נמצאת בבידוד. בידוד של 14 יום זה לא דבר פשוט, אבל זאת הזדמנות מצוינת לנצל את המצב, ובמקום להתנוון מול הטלוויזיה או מול הטלפון, להתחיל לעשות ספורט, משהו שגם יעביר לנו את הזמן, והכי הכי חשוב, ישמור עלינו חזקים ובריאים יותר. בסרטון הקרוב, אדגים מספר תרגילים שבקלות ניתן לבצע אותם בבית. בתרגיל הראשון, תרגיל הפלנקה בטן סטטית, אנחנו שמים את שני המרפקים על הרצפה, שני רגליים על קצות האצבעות על הרצפה, גב ישר, ונמצאים במצב כזה של בין 20 ל-45 שניות, כל אחד והרמת קושי שלו. אנחנו עושים את התרגיל הזה 3 סטים. תרגיל הבא, אני קורא לו תרגיל הסופרמן. מה שאנחנו עושים, אנחנו נמצאים במצב 6, מרימים את יד ימין ורגל שמאל, יד ישרה, רגל ישרה בגובה של הכתף ובגובה של הירך. אנחנו נמצאים גם במצב סטטי בין 20 ל-45 שניות. לאחר מכן מחליפים, מרימים את יד שמאל ואת רגל ימין באותו מצב. חשוב שזה יהיה יד ורגל נגדית. תרגיל הבא זה תרגיל האופניים. אנחנו נשכבים על הגב, שמים את שני הידיים מאחורי הראש ומביאים מרפק לברך נגדית. גם את התרגיל הזה אנחנו נבצע בין 20 ל-45 שניות, כל אחד והרמת קושי שלו. תרגיל הבא, תרגיל שכיבות השמיכה שכולנו מכירים, אפשר לבצע אותו בשני אופציות, או באופציה הרגילה שכולנו מכירים, שמים שני ידיים על הרצפה, שני רגליים ויורדים עד הרצפה ועולים, או באופציה השנייה למי שיותר מתקשה, שמים את שני הברכיים על הרצפה, שני הידיים ואותה פעולה, עולים ויורדים. תרגיל הבא, אנחנו נעזר בכיסא, כל כיסא שיש בבית, רק לוודא שהכיסא יציב. אנחנו שמים את שני הידיים עם הגב על הכיסא, שני הידיים על הכיסא, תופסים חזק ויורדים ועולים. גם פה מבצעים בין 20 ל-45 שניות, כל אחד והרמת קושי שלו. בתרגיל הבא אנחנו נבצע את תרגיל הסקווט, תרגיל שעובד לנו על שרירי הרגליים. בזמן תקופת הבידוד אנחנו לא יוצאים, לא זזים, אז חשוב מאוד גם לחזק את שרירי הרגליים. אנחנו פותחים פיסוק ברוחב כתפיים ומדמים ישיבה על כיסא. יורדים עד 90 מעלות ומטה ועולים. חשוב מאוד שהברכיים שלנו לא יעברו את קו קצות האצבעות, אז לשלוח את האגן כמה שיותר אחורה. תרגיל הבא, אנחנו ממשיכים לעבוד על קבוצת שרירי הרגליים, תרגיל הלנצ'ים. אנחנו פותחים פיסוק, פעם אחת שולחים את רגל ימין קדימה ויורדים עם ברך שמאל, ופעם שנייה שולחים את רגל שמאל ויורדים עם ברך ימין. גם פה וגם בתרגיל הסקווט אנחנו עושים את זה בין 20 ל-45 שניות, אותו הדבר לפי רמת הקושי. תרגיל אחרון לקבוצת שרירי הרגליים, אנחנו נעזרים שוב בכיסא ואנחנו פשוט עולים על הכיסא, פעם עם רגל ימין ויורדים עם רגל ימין, פעם עם רגל שמאל ויורדים עם רגל שמאל. גם פה בין 20 ל-45 שניות לפי הרמת קושי. מקווה שנהניתם מהסרטון ומהתרגילים שהצגנו פה לפניכם. חבר'ה, לא לשכוח, בידוד זה זמן מצוין לנצל את המצב ולהתחיל לעשות ספורט.